נדורים, דף סמך ב', מתחיל בסייעתא דשמיא, תחילת הדף. למדנו בדף הקודם שאדם שנודר עד שיעבור הקיץ, הכוונה עד שיוקפלו רוב המקצועיס. ברגע שמקפלים את רוב הסכינים, רוב האנשים שמטפלים בתאנים לחתוך את העיגול לדביל ומקפלים את הסכינים שלהם, כבר עבר הקיץ. מביאה הגמרא דרך אגב עוד הלכה שנוגעת לזה. תונה, הוקפלו רוב המקצועיס. אז התאנים שנשארו בשדה מוטוריס משום גזל, כי הבעלים מתייאשים מהם. אם הם כבר קיפלו את כל הציוד, זאת אומרת שהתייאשו מהתאנים האלו, ממילא זה הפקר, ופטוריס מן המייסרויס כדין הפקר. מביאה הגמרא כמה סיפורים בנושא הזה. סיפור ראשון, רבי ורבי יוסי ורבי יהודה איקלו להו עשרם, הגיעו לאותו מקום בזמן שהוקפלו רוב המקצועיס. רבי אוכל מהפירות שנשארו בשדה. רבי יוסי ורבי יהודה החמיר על עצמו, לא יאכיל. הוסה מורים הגיע בעל הבית של השדה. אומר לו, המי לא אכל רבונו, למה לא אוכלים כולם? הוקפלו רוב המקצועיס הוא. ואף על פי כן לא יאכיל רבי יוסי ורבי יהודה. כוסובה, משום סניוס מילסו דקומה דין גברי. הוא אומר זאת בפני רוע לב. הוא התכוון לומר, כבר התרעתם לעצמכם לאכול, רואה שחלקכם כבר אכלו, אז תאכלו כולם, באמת לא התכוון להפקיר זאת. מביאה הגמרא עוד מעשה, רבי חומי ברבי חנינא איקלה להו עשרה בזמן שהוקפלו רוב המקצועיס. רבי קורא אוכל מהפירות, יואב לשם הוא נתן לשמה שלו, לא יאכיל, אומר לי יכול, כך אומר לי רבי שמואל ורבי יויסי משום אביב, הוקפלו רוב המקצועיס, מוטוריס משום גזל ופטוריס מן המייסר. מעשה נוסף, רב טרפן אשכחה הוא גברי בעל הבית של השדה, ראה אותו שהוא אוכל תאנים בזמן שהוקפל המקצועיס דקורחיל. והוא הקפיד עליו, הוא נראה למה, אך זה בסקה, הוא לא ידע שזה רב טרפן, הכניס אותו לתוך סק ושקלה, נסע אותו לכתפיים והמתיה למשדי בנערי, הוא הוביל אותו, להטיל אותו בנער, רצה להרוג אותו. אומר הבח מוחק לוי, שרב טרפן דיבר לעצמו, אוי לוי לטרפן שזה אורגוי. כך הוא מדבר לעצמו, אוי לו לטרפן, שזה הבן אדם, הולך להרוג אותו. שאומר הוא גברי שזה רב טרפן, שווקה ואורק, אז הוא עזב אותו וברח. אומר רבי אבו משום רבי חנני בן גמליאל, כל יום עוב שלו יסוד צדי, כל מצטער על דבו זה. אומר, אמר רב טרפן, אוי לי שנשתמשתי בכיסרו של תוירו, כי כשהוא ידיע לו שזה רב טרפן, הוא הניח לו רק לכבוי תרוסי. ואומר רבי ברבר חונם רבי יחונון, כל המשתמש בכיסרו של תוירו נקר מנוי לו. קר וחוימו, ומה בלשצר שנשתמש בכלי קוידש שנעשו כלי חויל. כלי קוידש שסביב נבוכדנצר לקחם ביסמי קדוש וכבר ירדה ממקדושה שנם הרבו בפריצים וחללוהו, כי משפורצום נעשו חויל. בכל זאת בשעה שהוא עשה את הסעודה לכבוד שנות מלכותו, אז הוא הביא את כלי הקוידש ונקע מנועלו בגלל זה נכסיב, בי בליל באותו לילה של הסעודה קטיל בשצר הוא נהרג. המשתמש בכיסרו של תוירו שהוא חי וקיים לא אילום, הלחס כמו וכמו שהוא נקר מן אילום. שואלת הגמרא ורבי טרפן, כי אם דרך יאכיל דאוקפלו רוב המקצועי סבי, אמה יציארו אגב, למה הוא הקפיד עליו? עונה הגמרא משום דאהו ארבו גם ולאין וכולי שעתה. היה אחד שגנב לו ענבים מהשדה כל השנה, לא ידע מי זה. וכי אם נאשכח על רבי טרפן שהוא אוכל מהתאנים, שבאמת שהוא הפקיר אותם, אבל הוא חשב במתח הוא סובר היינו דגנבון, הוא הגנב של כל השנה. לכן הוא רצה להרוג אותו. שואלת הגמרא יוחה, שזה היה חשד המה יצייר נפשי. למה רב טרפן הצטער שהוא הציל את עצמו בכבוי תרוסוי? מסביר הרן כך. בישלי מימה מקפיד עליו רק על הקצת תאנים שהוא אכל, לכן הוא הצטער. רק צריך לומר לו, אכלתי תאנים של הפקר, וגם אם הוא יקפיד עליו, הוא ישלם לו קצת כסף על התאנים האלה, והוא לא יצטרך להשתמש בכבוי תרוסוי. אבל כיוון שהוא דרש ממנו את הכסף של הענבים שכל השנה, עד כדי כך עד צריך לשלם הרבה כסף לא להשתמש בכבוי תרוסי? אומרת הגמרא כן, משום רבי טרפן עושר גודלה ואבלו לפייסה בדומים על כל הענבים שנאכלו כל השנה. אומר הרן, אבל דווקא כאן יש בעיה להשתמש בכבוי תרוסי, כי באמת הוא חשד בו שהוא הגנב, והוא ויתר לו לכבוי תרוסי, אז הוא משתמש בכבוי תרוסי. אבל לפתור את עצמו בכבוי תרוסו ממשהו באמת לא חייב, כאן באמת ההוא סבר שהוא חייב לו על כל הענבים. המשהו לא חייב מעיקר הדין, כיוון שהוא תמיד חוכם, מותר לו להשתמש בכבוי תרוסו, כמו שנראה לאלון, שלצום מרבונו מותר להודיע, אני תמיד חוכם ואל תיקחו מני מס, כי זה התרס זיקסתה לו, שלא ייקחו מס מתמיד חכומים, כשם שזיקס לקויאנים ללווים תרומסו מייסרס. מביאה גמרא תניא, כתוב בפסוק לאהבו את השם אלוקיך לשמוע בקולוי ולדוב קובוי. מה הכוונה של יום הרודום? אקרו נלמד חומה שיקרו ניחוכם, אשנה משניות שיקרו נירבי, השנן משניות גמרא שאי זוקן ואי שבישיבה.
אל תעשה כך, אלו למד מאהב אל הקדוש ברוך הוא, וסויף הכובד לובי, שנאמר, כושרם על אצבו יסכו, כוסבי מלוח ליבכו. אל תכוון בלימוד להנעתך, אלא כדי שישגורים בפיך, כאילו שהם קשורים על האצבעות שלך, כאילו שכתובים ללוח ליבך. אבל למעשה, סויף הכובד לובי, ואוי מאוד רכי עוד האחינו ים, ואוי מר יצחיים למחזיק עמו, וסמכו ומרושו. רב לזר ברב צודו קיימו, עשי דבורים לשם פעולו, לשם הקדוש ברוך הוא שפעלם וציווה עליהם, ודבר בוהם לשמום. אומר הראש כל דיבורכו, מעשרכו בדברי תוירו, אי אלה שם התוירו, כגוין לידה ולהובין ולא יסיף לקח ופלפל, ולא אלה קנטר ולהסגויס. ממשיך רב לזר ואומר, אל תעשה מדברי התוירו התורו להסגד אל בוהם כתר על ראשך, ואל תעשה מקורדום ליוסעידו בו, להשתמש בו, להתפרנס ממנו. וקל וחוימו מה בלשצר של נשתמש של בכלי קודש שנעסוק לכל נקר מנו אילום, המשתמש בכיסרו של תוירו הלך אז כמה וכמה. מביאה הגימור המרובה שור אלי להין איש לא ידוע נפשי, להודיע שהוא תמיד חוכם בעשרה דלו ידלק במקום שלא מכירים אותו. נכסיף שעובדיה אמר לליהו, ועבדכו יורי אס השם מנורוב, כי הוא חשב שאולי אליהו לא יודע. אלו קשד הרב טאוף משלו רצה להשתמש בתוירו עשוי, עונה הגימור הדושר גודל לא יו, והבל אלף פייסה בדומים. רוב ורומי הוקשה סתירה. דרך אגב זה נכנס לכאן. כסיב עבדכו יורס השם מנורוב, דהיינו שהוא מעלל את עצמו. הוא כסיב יעלל חוזור ולא יפיחו. אלא או בעשרה דייד אלי, אז יעלל חוזור ולא יפיחו. או בעשרה דייד אלי, אז הוא חייב לפרסם את עצמו. רומי רוב ושור אלי לצור ומרבון אלי מימר, מותר לו להיכנס לבזמן ולומר צור ומרבון אלו, שרו לי תגרוי ברישי. עתירו את הריב שלי בהתחלה, דהיינו, אני קודם שתפסקו את דיני לפני אחרים. נכסיב ובני דוד קויאנים היו. מוסיף הבח וכי קויאנים היו, הרי דוד משבט יהודו. אלו, הם היו חכומים שדינם כקויאנים, שמה הקויין נויטל בראש, אף תמיד חוכם נויטל בראש, את חלקו עוד מעט נראה, וכך גם שהוא מגיע לבזן צריך להקדים את דינו. וקויין מנונו שלו תקח בראש, נכסיב. כתוב על הקויאנים, וקידשתוי כעס לחם אלוקיך ומקריב. ותונה דביר רבי שמואל, וקידשתוי לכל דובו שבקדושה. אז לא רק בדברים רוחניים, כמו שנראה, ליטל בוני אופר רישן, אלא מסביר הראש, תקדים אותו בכל דבר שעל ידי זה יראה גדול ומקודש. דהיינו למשל, לפתוח רישן, הוא קורא תחילה ומקבל את העלייה הראשונה בקריאת התורה, ולבורך רישן כשאחד מברך על המוזון, המזמן, זה כהן, וליטל בוני אופר רישן. אומר הרן, אם בא להתחלק דבר עם ישראל שהוא שותף בו איתו, עושה ישראל ממנו שני חלקים שווין, והכהן בורר חלק, קודם כל הוא בורר את חלקו. אומר רובן, שור אלי לצור במרבון אלי מימר, לא יאיב נא כרגע, אני לא נותן את המס. נכסיב, קוירש מלך פורה, סיבה, שלא להטיל מס על אנשי כנס הגדוי לו. כתוב הפסוק, מינדו ולוי והלוך סוגי מס המקרה, לא ישלית למיר מעליום, לא יטילו על אנשי כנס הגדוי לו. ואומר רב יהודה, מינדו זו מנס המלך שיש לתת למלך, בלוי זו כסף גולגלת כל גולגולת צריך לתת כל שנה. והלוך זו ארנוינה, אומר הרן שתי פירושים. או בשעה שהמלך הולך מקום למקום, מקום מקום שהוא הולך צריך לספק לו את הסעודה, או יש לו שותפות בכל הבהמות, צריך לתת לו מכל הבהמות סכום מסוים כל שנה. ואומר רובד דרך אגב, שור אלי לצור במרבון אלי מימר, מותר לתמיד חוכם לומר, עבדה דנורנו. אני העבד של הקוימר של עבדו אש, היו כאלו עבדה בדזור שעבדו את האש, ולכן לא יאיב נעקרגי, כי החוק הוא שהעבדים שלו פטורים מהמס. וזה לא כמוידה בבית הזור, הם הייתה עם מלברוכי ארגי מני קומה. כיוון שהוא מסיים לא יאיב נעקרגי, אז רואים שזו כל המטרה שלו. ומה הכוונה צור מרבונון? רבוסי, אפילו צור מרבונון מותר לומר כך. לאדם פשוט מדי שמותר לומר כך. הם סבורים שמתקדם בבית הזור, ובאמת מתכוון בליבו שהוא עבד השם, שהקדוש ברוך הוא כתוב עליו, השם הולכך הוא אי שויך להו. מביאה גמור רבה שאבלי הוא אבא. היה לו יער של עצים, זבנו מחר את כל העצים לבינורי, לעובדי האש שהם מציטים כל הזמן אש בביס עבד אזורי, כי הם צריכים לעבוד את האש. אומר לרבין אל רב אשי, הרי גם בני נויח מצווים שלא לעבוד עבד אזורי, אז איך אתה מכשיל אותם, אתה מספק להם עצים, או איקה לפני ולסית אמיך שואל, או מרלי רוי ועצים שנמכרים לעסוק הניתנו. אז אני יכול לתלות שבזה שאני מוכר להם, הם משמשים לעסוק, בעצים אחרים משתמשים לעבד אזורי, לכן אין כאן לפני עבר. אומרת המשנה, אדם שעשה על עצמו קוינו, למשל קוינום שלא יש את היין עד הקוציר. אז הכוונה שיתחילו לקצור קציר חיטים במקומו, אבל לא יקציר סוירים. כי קציר חיטים הוא הקציר החשוב שהוא נקרא קציר סתם.
אבל מסייג את המשנה, הכל לפי מוקם נידרוי. בדרך כלל מסתומה, אז קציר חיטים הוא הקציר החשוב. אבל אם המקום של נידרוי הורגלו לקרות לקציר סוירים קציר סתם, אז שיתחילו קציר סוירים, כהכל לפי מוקם נידרוי. עוד דבר שהולכים אחר מוקם נידרוי. אם הוא יהיה בהר בשעה שהוא נדר, אז הולכים אחרי זמן הקוצר בהר, אפילו שאחר כך הוא ירד לביקו וכבר הגיע הזמן קוצר של ביקו, כיוון שעדיין לא הגיע הזמן קציר של הר, הוא אסור כי בשעת נדרו היה בהר. וכן להפך, ואם הויו בשעת נדרו בביקו, אז הולכים החשש הקוציר בביקו, אפילו שכעת הוא נמצא בהר. אדם שעשה על עצמו איסור, קוינום, עד הקשומים או עד שיהיו הקשומים. אז למעשה בצסוד יש שלוש זמנים של גשם, כל זמן נקרא רביעי, כי הקשמים רובצים רובעים על הארץ. הכוונה עד שתירד רביעי או שניו, כשירד פעם שנייה גשם, כי מסתומת כל פעם שנייה שזה לא כל כך מוקדם ולא כל כך מאוחר. אבל גם אם הוא אומר עד שיהו, אז מספיק שמתחיל הזמן של הגשם, מתחיל לרדת גשם ולא עד שהזמן שמסתיים, כמו שדיברנו ליל, ברגע שאין זמן הוא קבוע, אז עד הקשומים עד שיהו זה עד שמתחיל. המשם גם ליל, לא אמר, עד שיגיע זמן או שרביעו. כיוון שאין לירידת גשם זמן קבוע, לפעמים מאוחר, לפעמים מוקדם, אז לא אומרים שאדם מתכוון כזה דבר שהוא לא ידע מתי זה יסתיים הנדר. לכן אומרים שהוא מתכוון בזמן שאמור לרדת הגשם השני בדרך כלל. אם הוא נדר עד שיפוסקו קשומים, אז הוא אסור עד שייצא ניסן כולוי, כי כל חודש ניסן עדיין רגילים קשמים לרדת. דיבר רביו, רב יהודה אומר עד שיעבור הפסח, אבל אחרי פסח הוא כבר מותר. אומרת הגמרא כמו שלמד המשנה, שהכל נקבע לפי מקום נדרו, ולכן תני מברייסה, הנוידר עד הקיץ, הוא היה בגוליל, ויורד לעמוקים, אף על פי שהגיע הקיץ בעמוקים, או סור עד שיגיע הקיץ בגוליל, כולכים אחרי מוקוים נדרוי. עד כאן דף סמך בייז.